המצב שלי היה לגמרי שונה. אני כבר ידעתי אז, באמצע שנות ה-50, שהבוס של אייכמן, הבוס, היינריך הימלר, ראש הגסטאפו, ראש האס-אס, רצה לעשות שלום נפרד עם בעלות הברית. כלומר, ברגע האחרון לבגוד בהיטלר ולעשות שלום עם המערב. הוא לא היה גאון הדור, הוא לא הבין איך העולם מתייחס אליו, מלך מלכי התליינים בעולם. הוא חשב, אני אדם הגון, שזה אגב היה נכון, מכל הכנופיה הנאצית הזאת הוא היה האדם היחידי שלא לקח שוחד ולא היה מושחת. בלילה ישב עם אנשים שלו ליד המדורה וניגן במנדולינה. אז הייתה לו מחשבה. עם היטלר אי אפשר לעשות שלום, הם לא הסכימו. אבל איתי, אני אדם הגון. האנגלים והאמריקאים עשו איתי שלום, ואנחנו נמשיך במלחמה ביחד נגד הסובייטים, נגד הבולשביקים. והוא חשב על זה ברצינות. אנחנו יודעים את זה, זה לא עניין שהוא בספק. אנחנו יודעים את זה, הוא עשה כל מיני דברים, הוא לקח את הרוזן ברנדוט, שאחר כך גם מסתבך איתנו. אז הרוזן ברנדוט שהוא היה דיפלומט שוודי בכיר, שוודיה הייתה ניטרלית, והוא לקח איתו והוא הוביל אותו למחנות הריכוז ושחרר אנשים כדי שהשוודים יתווכו בעניין הזה. כך שאנחנו יודעים שזה לא היה שום ספק שזה נכון. ולי היה ברור, ברגע ששמעתי את הסיפור הזה ההונגרי, היה ברור שזה אחת הדרכים של הימלר לבוא במערב, לבוא במגע עם המערב כדי להציע את ההצעה הזאת. ואייכמן היה מכשיר קטן בשביל המטרה הזאת. הלוא הנאצים האמינו באמת שיהודים שולטים בעולם, והאנגלים והאמריקאים בסך הכל משרתים את היהודים. אז אם הוא יביא את ההצעה הזאת לציונים, והציונים יבקשו מהבריטים, אז שטויות, כמובן שהם לא יספקו משאיות או שטויות כאלה, אבל יבואו במגע עם הימלר, ואז זה אחת הדרכים לבוא אל המערב ולהציע את ההצעה הגדולה הזאת. להיטלר נודע על כל הדברים האלה בימים האחרונים של המלחמה, והוא דן את הימלר למוות, אבל הימלר ברח, הסגיר את עצמו לבריטים, היה לבוש כחייל פשוט, וברגע שהוא הבין שהבריטים תפסו מי הוא לקח את הרעל הזה של כל הנאצים היה בפה כל הזמן, והתאבד.